מעניין מאוד מה זו התורה הזאת שלמד יוסף מיעקב, שיעקב לימד ליוסף תורה שלמד בישיבת שם בעבר, ועוד יעקב אבינו שהיה בדרך ללבן נכנס לישיבת שם בעבר 14 שנה ולמד על מה ולמה, וכאילו למד אצל אביו יצחק ימים ולילות, שנים על גבי שנים, למד מתורת אבותיו הקדושים, הולך לישיבת שם ועבר ולומד 14 שנה לפני שהולך לבית לבן, ולא עוד אלא אותה תורה, מגיע ליוסף ומלמד אותו, ואת שאר השבטים הוא לא לימד, רק את יוסף הצדיק. ביותי צעיר שמעתי שמסבירים כך, ישנם שני סוגי לימודים, לימוד התורה הקדושה. יש לימוד תורה שאדם לומד בנחת ושלווה בישיבה הקדושה, בבית מדרש, יושב על התורה ועל העבודה בקדושה ובטהרה. כמובן, התורה של כולנו, בדרך כלל, שיושבים ומתעלים מיום ליום. זו אותה תורה גם שלמד יעקב אבינו בבית אביו. יעקב אשתם יושב אוהלים, יושב ועוסק בתורה. אבל כשאדם מגיע למצב שהוא צריך לעזוב את הישיבה, ללכת למקום של רשע, של עובדי עבודה זרה, אנשים רשעים, מושחתים במידות, הוא צריך שמירה מעולה, הוא צריך עבודת הקודש מיוחדת, צריך לימוד תורה מיוחד בשביל שישמור עליך ויגן עליך מכל המראים בישין האלו. מה עושה יעקב אבינו? הולך לישיבת שם ועבר. אמר להם, מורי ורבותיי, אתם גדלתם בדור של עבודה זרה, דור הפלגה, נשים קשים, מושחתים, דור המבול. אז בבקשה מכם, תלמדו אותי איך אני אוכל להחזיק מעמד אצל לבן הארמי, כי אני יודע שמה לא פשוט להחזיק מעמד, זה לא פשוט. ישב שם 14 שנה, ישב ועסק בתורה ואפילו לא שכב. לילה אחד, לא יאומן כי יסופר, וכך הלך ללבן. עם מחנות כאלו, אין פלא שהוא יוכל להחזיק מעמד אצל לבן הארמי. 20 שנה, יעקב הצדיק חזר יותר גדול ממה שהוא הלך. קדוש וטהור, עם משפחה קדושה וטהורה, עם ילדים קדושים וטהורים. יעקב אבינו ראה ברוח הקודש שאחד הבנים שלו גם הוא יצטרך גם הוא לרדת לארץ העמים ולהתמודד שמה התמודדויות קשות, והוא יהיה חייב להחזיק מעמד. לכן אותה תורה שלמד בישיבת שם ועבר, את אותה תורה לימד ליוסף הצדיק, כדי שיוסף הצדיק עליו השלום יוכל להחזיק מעמד במצרים. כל הניסיון והניסיונות הקשים שהוא עבר שם החזיק מעמד. בזכות מה? אותה תורה. וזה מסביר יפה למה שבא לעשות מלאכתו, לפי אחד המאן דאמר, שיצאה לו דמות של אביו. למה דווקא דמות של אביו? זקנו לא טוב? יצחק אבינו? הרי היה חי, גם הוא באותו זמן. אביו שלימדו את התורה של ישיבת שם ועבר, הוא כנראה הזכיר לו עוד כמה דברים. ואז עמד בגאון בכל הניסיונות ולכל הבעיות שהיו לו שם. מוריי ורבותיי, המדרש אומר, לנצח על איילת השחר, שמדובר על אסתר. אומרים חז"ל, למה נמשלה אסתר לאיילת השחר? מה? השחר הוא סוף הלילה
אף אסתר היא סוף הניסים שקראו לעם ישראל. איך החזר מבין? נשאלת השאלה, הרי יש חנוכה. חנוכה זה אחרי פורים. אז איך? מורי ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת שבחנוכה קרה משהו מיוחד, שונה מכל הניסים והנפלאות שהיו לעם ישראל, אם זה בפורים, אם זה ביציאת מצרים וכו'. בחנוכה היוונים באו לעם ישראל להיכנס אליהם ולתמות אותם, לשכחם תורתך, מה שנאמר, להפריע להם בעבודת השם, לבטל להם את המצוות, למנוע ממהם לעסוק בתורה יומם ולילה. זה היצר הרע שהגיע אליהם בכל הכוח. זה דבר גדול. התמודדות כזו באה עם מסירות נפש עצומה של הכהנים, של החשמונאים, ונלחמו בחירוף נפש, תשימו מסירות נפש, ואף כמה מהם נהרגו ומתו. אבל הייתה מסירות נפש מעל הטבע. והם נלחמו מלחמה גדולה ועצומה. והמלחמה, כמו שידוע לכולם, הייתה בעיקר רוחנית. לא באו להרוג, לא באו להשמיד. באו פשוט לחתוך את הצינור החמצן של עם ישראל, שהתורה והמצוות ומעשים טובים. זה מה שבאו לעשות היוונים. ועם ישראל עמד בחירוף נפש ונלחם עמם בכל הכוח. וברוך השם היו ניסים ונפלאות. זה לא הניסים שחז"ל מתכוונים בפורים, שבאמת היה שם נס, ההתעוררות מלמטה לא הייתה כל כך כזאת חזקה, נכון, התפללו, אבל עם ישראל באותו הדור לא היה כל כך ראוי לניסים, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, לא עזב ולא יעזוב, עשה ניסים ונפלאות להצית עם ישראל. אבל כשבאים בכוח התורה הקדושה, כשבאים בכוח המצוות, לעמוד על המצוות, לקיים אותם, לא לשכוח אותם ולהילחם, בזה ודאי שיהיו ניסים, וניסי ניסים לא רק בחנוכה, בכל דור ודור, בכל עניין, בכל מצב, בכל מקום. זה הכוח של מסירות נפש למען התורה ולמען המצוות. זה הכוח. לכן גם חנוכה שהיה אחרי פורים, שאמרנו שזה סוף הניסים, אמת, הם לא הלכו להילחם בשביל שיהיו ניסים, הם הלכו להילחם בשביל שתהיה תורה, כי זה חובתנו, חובת כל יהודי ויהודי להילחם על מנת שהוא יזכה לעמול בתורה, על מנת שהוא יזכה לקיים את כל המצוות כולם. חובתו להילחם, ולא רק על עצמו, גם על אחרים, בפרט על בנה, משפחתו, על השכנים, על ידידים, על כל עם ישראל. צריך להילחם למען התורה, וזה ראינו כדורי הדורות, כמה נלחמו בכל זמן, בכל מקום, נלחמו לקיים את התורה הקדושה ולעמוד על המשמר, שהמצוות ישמרו והתורה תשמר כדבעי. המיוחד שראינו בחנוכה, מורי ורבותיי, איך זה שהטומאה נכנסה אלינו, אל תוך היכל הקודש. לא יאומן כי יסופר, נכנסו יוונים ממש לבית המקדש וטימאו את כל השמנים וטימאו עוד כמה דברים. זה לא פשוט, זה לא פשוט. בדרך כלל אדם, כתוב, אומרים חז"ל, הרוצה להתאמות פותחים לו, לא מסעים לאדם. הרוצה להתאם מסעים לאדם. כשהטומאה נמצאת בחוץ, אדם חס ושלום וחס וחלילה בעוונות, בחר לעצמו לרדת, אז הוא הולך בחוץ ויורד, הוא הולך. אבל לא מסיים בידו, לא נכנס. אבל פה בחנוכה, היה פה מעשה קצת קשה, שהטומאה נכנסה לפני ולפנים. הכניסו לפני ולפנים את הטומאה, ועם ישראל עמד במצב של דילמה מאוד מאוד קשה. מה עושים במצב כזה? איך עושים? המלחמה הייתה מחויבת המציאות.
מחויבת המציאות. ואשריהם אשר חלקם שאותם חשמונאים, אותם יוונים, אותם הכהנים שנלחמו ביוונים, והיו ניסי ניסים, לא התכוונו לניסים, לא התכוונו לכלום, התכוונו למסור עצמם, למסור נפשם באמת, למות, למען התכלית הזאת של לשם כך הם מיועדים. מורי ורבותיי, הימי החנוכה, כמו שכתוב בספרים הקדושים, שבכל שנה ושנה, בכל עת ובכל זמן נפתחים השערים שהיו באותו זמן של החג, אם זה בפסח, אם זה בשבועות, אם זה בסוכות, אם זה בראש השנה ויום כיפור. בשמיים נפתחים השערים של אותם זמנים שהקדוש ברוך הוא קבע שיהיה חג. אותו דבר בפורים. איזה זמן מעלה זה, זמן גדול, אבל זמן קצר, יום, יומיים. חנוכה, 8 ימים. קרה נס 8 ימים, והחג הזה חג קדוש וטהור, שקשה להבין, זה חג מדרבנן. איזה אורות יש בחג הזה, איזה עוצמה. קוראים בספרים הקדושים כמה הם מעריכים הרבנים, הקדושי עליון, להגיד לנו על מעלת החג הקדוש הזה, כמה עילוי יש לעולמות, כמה יש עילוי לנשמות של עם ישראל, כמה אפשר לפעול בימים הקדושים האלו. לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן. כותב בספר מאור עיניים של הרב הקדוש רבי נחמן מצ'רנוביל, זכותו תגן עלינו אמן, הוא כותב שם, מביא את הגמרא מסכת שבת, פתילות ושמנים שאמרו חז"ל, שאמרו אין מדליקים בהם בשבת, מדליקים בהם בחנוכה. הוא דורש ואומר דבר נפלא. הוא אומר, כידוע, שבת קודש שבא לנו בית גנזים שקודשה בריחו, שבת קודש יותר קדוש משבת אין. זה קדוש שבקדושה. קודש קודשים. ואדם יכול על ידי שבת קודש להגיע לדרגות מאוד גבוהות. כמו שאומרים חז"ל, שאומר שבת מחללו, אל תקרא מחללו אלא מחול לו. אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. עבירה הכי קשה, הכי גדולה בתורה. עבודה זרה, מחול לו. אדם ששמר שבת, מחול לו. אלא מה הבעיה? יש לנו קצת בעיה קטנה. הדרגה של השבת, אומר מאור העיניים, היא גבוהה. ולא כל אדם זוכה להגיע, להיכנס לתוך קדושת השבת. צריך הרבה עבודת קודש לאדם שיצליח להיכנס לפני ולפנים, לעלות במדרגות הקדושה של שבת קודש. כמובן, כולנו זוכים לשמור שבת, משתדלים כהלכתה, ללמוד ימים ולילות, משתדלים, משתדלים, משתדלים. אבל להגיע ולטעום את טעם הקדושה של השבת, שאדם יגיד, מעין עולם הבא וירגיש את עולם הבא ממש, לא כולם זוכים לזה, כי זה גבוה. אבל אפשר להגיע לזה. אומר המאור עיניים עליו השלום, אבל בחנוכה קורה פה משהו אחר, קורה פה משהו אחר. אתה לא צריך לעלות לדרגות הגבוהות, השכינה בעצמה יורדת למטה, כמו שכתוב בספרים, שמעולם לא ירדה שכינה למטה מעשרה טפחים, מעולם. אבל אומרים, אנחנו אומרים בקדושים הטהורים, בחנוכה השכינה יורדת מתחת לעשרה. לכן אפשר להדליק חנוכה, מדליקים בדווקא חנוכה מתחת לעשרה. סוכה, אדם רוצה לבנות 10 טפחים גובה, חייב. השכינה יכולה להיות בסכך עצמו, אבל בחלל השכינה כבר לא נכנסת. אתה תוריד מעין השכינה, תכין את הקדושה, אבל השכינה בסכך, בתוך הסכך. צילה דמימנותה. בחנוכה, הפלא ופלא. השכינה יורדת, אתה מתכופף,
אתה מדליק מעל שלושה טפחים, השכינה יורדת. מה יש בזה? אדם בחנוכה, עם התעוררות טיפה, קטנה, עושה התעוררות, השכינה מלבישה אותו. האדם, הוא אומר, השפת אמיר, בשם זקנו, האדם הוא פתילה. השכינה זה שמן, כמו שכתוב בספרים, שמן גימטרי השכינה. בשאר השבתות זה מסכסך, לא נדלק כל כך, אתה לא מצליח. בחנוכה אתה נדלק טוב. הפתילה, הנפש, נפש ראשי תיבות, נר, פתילה, שמן. הנפש של האדם זה נר, כי נר השם נשמת אדם. אדם יכול להשיג השגות גבוהות ולעלות מעלה מעלה. הדברים, מורי ורבותיי, מלהיבים ומסמכים. אנחנו מכירים מציאות מהעולם. כמה אנשים מנסים לעלות ולהתעלות בתורה ביראת שמיים. כמה אנשים שמשתדלים, לומדים, פללים, יפה, שומרים על עצמם, מנסים להתעלות, אבל לא תמיד מצליחים, יש להם נפילות, ופעם נפילות וירידות. למרות שלא צריך להתייאש מהנפילות, חס ושלום. תמיד צריך לעלות ולהנסות, כי זה דרכנו, זה דרך העולם. לעבוד ולעבוד, יומם ולעבוד, כי שבא יפה צדיק וקם, כי נפלתי, קמתי. אדם שרוצה סייעתא דשמיא מיוחדת, לעשות אחד ולתמיד, אני רוצה לעלות, אני רוצה להתעלות, להידבק בשכינה, אם זה על ידי תורה, מצוות, התפילות, שמירת העיניים, שמירת המחשבה, אני רוצה, אבל קשה, לא מצליח. אפילו בימים הנוראים לא הצלחתי, אפילו בימים הנוראים, סליחות 40 יום של אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור, החגים הקדושים, לא הצלחתי. בחנוכה, מורי ורבותיי, בחנוכה אפשר להגיע לדרגות הגבוהות ואחד ולתמיד לעלות מעלה מעלה ולהאיר את האור בנשמה. זה משהו מיוחד בחנוכה. כמה אנחנו צריכים לנצל את האור הגדול שיש בחנוכה. כמה כתוב שאדם בא להדליק, איזה התלהבות. אומרים חז"ל, הרגיל בנר, רבינו מנים תלמידי חכמים, רש"י אומר, איזה נר? נר שבת ונר חנוכה. אנחנו רואים הרבה אנשים שמקפידים על נרות שבת, מדליקים שמן זית זך, כתית למאור, ומקפידים להדליק מזמן, ונרות יפים, זוהרים. ולא ראינו שהבנים שלהם יצאו תלמידי חכמים, לא כולם זכו לזה. אז כנראה שצריך לעשות עבודה מיוחדת בהדלקת הנרות, לא רק להדליק. כשמדליקים, מורי ורבותיי, צריך להגיע לנרות חנוכה עם כל ההתלהבות ולדעת לקראת מה אתה הולך. אתה צריך לדמיין שאתה מדליק את המנורה בבית המקדש, ממש ככה. ממש ככה, כמו שכותב הרמב"ן, שאחד, שמה שרצה הקדוש ברוך הוא להפיס דעתו של אהרון, שהשליחה גדולה משלהם, שאתה מתיר ומדליק את המנורה בכל יום, איך בכל יום? בית המקדש חרב, נרות חנוכה. אומר רבי פנחס מקוריץ, עליו השלום, אדם בנרות שבת יכול, אם יש לו עיניים זקות ונפש טהורה, יכול לראות את כל מה שיקרה לו כל השבוע. יכול לפעול לקראת כל השבוע, איך תראה השבוע שלו. אבל בנרות חנוכה אדם יכול לפעול לכל השנה כולה. עד חנוכה הבא. עד חנוכה הבא אדם יכול לפעול איך תראה השנה הזאת. רבותיי, נכון, זה כמו חג קדוש שכתוב בתורה. זה הרמב"ן שאומר שמתים בכל יום, אתה מדליק שמונה ימים, אתה כאילו הדלקת את כל השנה כולה. כך זה נחשב. נחשב לך שאתה מדליק ואתה מתעסק עם המנורה כל השנה. כמה מעלות, כמה סגולות יש בהדלקת נרות חנוכה.
בחצי שעה הראשונה של הדלקת הנרות ישנה סגולה שחייבים לעשות אותה. הפלא יועץ כותב שבדור שלנו, אם אדם יש לו סגולה בדוקה והוא לא עושה אותה... החל מגיל תבט תשע"ז, ינואר 2017, מדינת ישראל תפקיד 50 שקלים לחודש בתוכנית חיסכון לכל ילד, בבנק ובקופת גמל. כל הורה יוכל לבחור עבור ילדיו את הדרך החכמה לניהול החיסכון. אבל לא כל מסלולי הקופות הם מסלולים כשרים. וכבר כתב המהר"ל כי איסור ריבית הוא עוון חמור מאוד. אנחנו דואגים לילדים שלנו, רוצים את הטוב ביותר בשבילם ושומרים על גופם. נשמור גם על נשמתם מאיסורי ריבית חמורים. מסלול ההלכה של פסגות משלב ניהול מקצועי יחד עם שמירה על כל כללי ההלכה. בקרו עכשיו באתר הביטוח הלאומי או חייגו לביטוח הלאומי כוכבית 2637. פסגות מציעה בין היתר מסלול הלכה, כי בחירה נכונה היום יכולה להפוך לחיסכון גדול מחר. מסלול ההלכה של פסגות הינו בהכשר גדולי התורה. שמצוות נר חנוכה היא מצווה מיוחדת. כידוע, כמה התלהבות יש. אפילו הילדים, איזו התרגשות יש לילדים הקדושים, איך הם מתרגשים שמגיע חג החנוכה. אבל אנחנו רואים אותם קצת בגשמיות, בסופגניות, בסלבונים, במתנות, בדמי כיס. אבל אם הילדים מתעוררים, תדעו לכם, זה מתחיל קודם כל בנשמה שלהם. כי החג הזה שייך לנשמות. זה מתחיל, הם מעוררים, החג הזה מעורר את הנשמות שלהם, הם מתעוררים. כמו שאמרנו, הגיל בנר, אבינו בנים תלמידי חכמים, כי הנרות האלה יש להם השפעה ישירה לילדים. ושעל זה המקום להתפלל עליהם, לבקש עליהם רחמים. זה המקום, זה הזמן. כמה אנחנו מבקשים על הילדים שלנו. לפעמים יש אנשים, לא עלינו, שיש ילדים, שקצת סטו מהדרך, הולכים בדרך התורה, נחלשו ביראת שמיים, כמה הם בוכים, כמה הם דואגים, מה יהיה איתו בסוף. רבותיי, זה הזמן לבכות, זה הזמן להתפלל בנרות חנוכה, זה הזמן שזה פועל הכי הרבה, הכי הרבה, זה פועל על הילדים. תמיד אני אומר, למה מצוות חנוכה מדליקים אותה למטה? מדליקים אותה למטה, נמוך. כל המצוות, עושים אותם למעלה. הכל, שמים, ספר תורה מרימים למעלה, כל המצוות אנחנו מרימים, לולה ומצוות, הכל מרימים למעלה. פה פתאום המצווה הזאת למטה, מתכופפים, מדליקים. למה? זה חג של הילדים. אנחנו צריכים להדליק את המנורה לגובה של העיניים שלהם, שהם יסתכלו ישירות, בלי להתכופף, שיהיה קל. יש עניין לחנך את הילד שידליק את השמש, שידליק את זה בכיף, לא תעלה אותו על כיסא, על סולם שידליק, לא, לא. זה חנוכה בשבילו. כל הנרות האלו זה בשביל הילדים. תף גמטריה חנוכה. הכל למען הילדים. כמה אנחנו צריכים להתפלל על הילדים דווקא בזמן הזה. דווקא בזמן הזה. מוריי ורבותיי, לא רק על הילדים, גם על עצמנו, על הילדות שלנו. כמה פעמים אנחנו רוצים להתקדם מעבודת השם ולא מצליחים. למה? כי יש את הנערות שלנו, חטאת נערים שלנו, צריכים לתקן אותה. איך מתקנים את החטאת נערים שלנו? אז כמובן, כל אחד לפי עניינו, לפי מצבו. בחנוכה, כשאנחנו מתכופפים לילדים, מתכופפים גם לתחילת החיים שלנו, ומנסים לתקן את הנערות שלנו, להכשיר את הבסיס, את הבסיס של החיים שלנו, תמיד בסליחות, שאנחנו אומרים את הפזמון, אצלנו המרוקאים, בבית אבותינו הקדושים, היו נוהגים להגיד את זה, במאפי סור ועצל, בתחילת המזמור, אומרים שמה, רץ אל הנער להקדישו, בנפשו כשורה בנפשו, יתראו ביצים ואישו, נזר אלוהיו על ראשו. תמיד אני ככה חושב, רץ אל הנער להקדישו. אני בימים הנוראים האלו, אני רץ אל הנערות שלי, אני רוצה לקדש אותם. לא קידשתי אותם מספיק כשהייתי נער. בזבזתי את הזמן, לא למדתי בהתמדה, לא שמרתי על עצמי. אבל עכשיו שגדלתי אני מבין שטעיתי. אני רץ אל הנער להקדישו, אני רוצה להקדיש.
ונפשו קשורה בנפשו, זה הנפש שלי, הנשמה שלי, היא קשורה גם לנשמה. אותה זה אותה נשמה. נשמה של הנערות, אותה נשמה של הבגרות. וזה מונע ממני להתעלות ולעלות ולהתעלות. יתרו בעצים ואישו. אני רוצה להניח את היתן נשמה והעצים, עץ החיים, זה התורה הקדושה. ואישו והאש של התורה וההתלהבות. לא אפשר לומר ואישו, זה האש של נרות חנוכה, זה האש של נרות שבת. ככה אני מתקן את הילדים, את הילדות גם. נזר אלוהיו על ראשו. ואז נזר אלוהיו על ראשו, על ראשו, על ראש החיים. תחיית חייך שהתחלת. מורי ורבותיי, אחד הדברים הגדולים של מצוות חנוכה, שאור של הנרות יכולים לטהר את האדם, יכול לטהר את העיניים שלנו, העיניים הקדושות שלנו, העיניים הטהורות שלנו. שאדם שלא כל כך שמר על העיניים מסתכל בנרות, כך כתוב בספר עבודת ישראל של המגיד מקושניץ, זכותו תגן עלינו, הוא כותב שהאדם מסתכל אחר ההדלקה בנרות הקדושה, הנרות הקדושים של החנוכה, הוא מטהר את כל הראיות הרעות שהיו לו כל ימי חייו. רבותיי, אני רוצה לספר לכם משהו. מוחזקנינו הקדוש והטהור, אחד הרבנים הגדולים שהלך לעולמו בשנים האחרונות, אני אזכיר את שמו, שהיה קשור לסבא קדישא בנימי נפשו. ופעם אחת בשעת רעבה דרעבים, בשעה טובה, ישב איתו אותו גדול ואמר לסבא קדישא, אמר לו, רבנו, מאיפה הכוח שיש לכם? כל הפעולות הקדושות שאתם עושים, כל הניסים והנפלאות שאתם מושיעים את עם ישראל, ממה? אם זה מהתורה שלכם, גם אני למדתי תורה. אם זכות אבות, גם אני יש לי זכות אבות. מהמקווה? גם מהמקווה ומהמקווה כל יום. ממה? תעניות סיגופים? אבל אנחנו משתדלים קצת. אבא סאלי צחק וחייך. אמרו לו, לא, איך הולך דברים שאמרת, יכול שאתה יותר טוב ממני בהכל, אני לא, אני קטן. אז הוא הצביע לעין שלו ואמר לו, אבל תשמירת העיניים שלי אין לך. אני מעודי לא ראיתי דבר אסור. מעודי. זה אין לך. וזה הכוח שלי. ככה אמר הסבא קדישא. מוריי ורבותיי, נכון שאנחנו אומרים טוב, אנחנו לא יכולים להעיר עצמנו, מעודנו, לא זה ולא מקצתה. אבל אדם צריך לדעת בכל עת ובכל זמן, כמה שאדם שומר את עיניו, צריך לדעת, העיניים שלו נפתחים. בעיניים שלו יכול לראות. מי לא זקוק לראות בעיניים? אדם מתכוון לראות, כרגיל. אדם הולך לקנות דירה. כמה סייעתא דשמיא הוא צריך בקנייה של הדירה? שלא ירמו אותו, שזה לא משועבד, והשכנים טובים, והמקום טוב, והמחיר משתלם, והמשכנתא טובה. דוגמה אני נותן. צריך ראייה. כשאנחנו לא קשרים בעיניים שלנו, אנחנו לא יכולים לראות טוב. אנחנו שולחים את הילד לישיבה, לאיזה ישיבה נשלח אותו? הישיבה הזאת טובה בשבילו, כן טובה, לא טובה. אנחנו לא כל כך מבינים. זה נראה ישיבה טובה. צריך העיניים לראות. מוריי ורבותיי, כמה שאדם שומר את העיניים שלו, הוא רואה. אם תשמע כמו הצדיקים, אתה תראה דברים הלאה. אפשר לראות. כי הצדיקים רואים. הם רואים, למרחוק. הסבא קדישא היה רואה למרחוק. היה רואה למרחוק. אותם שבויים ששבו אותם בסוריה לפני 40 שנה ויותר, וכבר את הנשים שלהם התירו כבר, היו בדרך להתיר אותם, העגונות, כן, נהרגו, הם מתה. כשאחת העגונה הגיעה לבבסה, היא אומר, בעלך עוד חי. הרבנים, הצעירים שהיו שם, מה? מה הוא חי? עכשיו הרבנים עומדים לפסוק שהיא מותרת. אז השליח של הבסה שלו, מה הוא חי? הוא אני רואה אותו. אז החיילים שהיו שם, מה הוא יכול להיות?
הבינו הבינו את האלמנות, את העגונות, שיעודד אותם, שירגישו אותו מסכנים אחרי הטרגדיה הזאת. הוא אומר, אני רואה אותו באמבטיה. ככה הוא אומר, אני רואה אותו באמבטיה. ולימים שעשו החלפות שבועים, חשבו, המדינה חשבה שהולכים להחליף שבועים מתים בארונות, בסוף היו כמה חיים. הגיע אותו אחד, שאשתו הייתה רוצה בקדישה. הוא אומר, תגיד, איפה היית? הוא אומר, אני הייתי, עשה מרקו זווילה, לקחו כל אחד, קשרו אותו בחדר אחר. ואתה איפה היית? אותי קשרו באמבטיה, בברזים, במוזיקים. הבשר אמר, אני רואה אותו באמבטיה. הוא רואה, איך הוא רואה? כשאתה שומר על העיניים, אתה רואה הכל. זה הזמן שאנחנו יכולים לתאר את העיניים שלנו. אומר המגיד מקושניץ, בזמן ההדלקה, תישאר, תירגע. אין שום מקום, אתה לא הולך לאף מקום, תישאר בבית, תסתכל על הנר. תסתכל ותסתכל ותסתכל. הדברים חודרים ונכנסים בפנים, ואנחנו מתארים את העיניים. כמובן, שזה הזמן לקבל על עצמנו שמירת העיניים. זה הזמן. שמירת העיניים. אז כמו שאמרנו, מורי ורבותיי, שהמצוות שיש לנו בחנוכה, הימים הקדושים האלו, זה ימים קדושים שעשו לנו להפסיד אפילו יום אחד. אפילו יום אחד. נשתדל תמיד, הסבא קדישה, סיפרו לנו, זה לא ראיתי, כשהיה מדליק את המנורה, היה מדליק אותה בכוונות גדולות, והיה לו אור על הפנים, אור שאנשים היו נבהלים להסתכל, אבל היו באים להסתכל. היו נהנים לראות את האור על הפנים. כשהוא הגיע פה לארץ, הוא ראה שמתחילים להגיע אברכים מבחוץ, הוא הפסיק. הוא הפסיק עם הכוונות, לא קרה עם כוונות, ואיך רגיל, הכל רגיל, לא רצה. לא רצה. פחד מגאווה בתוך העניין הזה, לא נכנס לדברים האלה. לא נכנס. כי כל מצוות חנוכה זה מסמל עננבה. גם אחד המידות צריכים ללמוד. למעלה מ-20 אמה, בסולה, לא שאתה בעינה. לא שאתה בעינה. לא רואים. נמוך למטה. למטה למטה. זה הענבה. הנרות חנוכה מסמלות את התורה. לשכחן תורתך. כי המנורה בדרום, מנורה תורה, כנגד התורה הקדושה. אני רוצה להחכים ידרים. והנרות מסמלות את התורה. ומקום וזכינו למנורה הטהורה הזאת
שאנחנו לומדים איך להתמודד בדור כזה עם כל המצבים, עם כל ההפרעות של כל המינים וכל המסתינים. ואנחנו זוכים, ברוך השם, בנו וממשיך דרכו, מורנו ורבינו ועטרת ראשנו, הראשון לציון, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, שהפעולות שהוא עושה למען עם ישראל בתורה הקדושה. אני גר בנתיבות, כידוע לכולכם. וחיתי את מקורב לראש הישיבה הגאון רבי סחר מאיר, זכר צדיק לברכה. ופעם אחת הוא אמר לי, תדע לך, אני מסתובב בכל העולם, אני משתדל לחזק את האנשים, וכשאני מחפש איזה ספר לתת להם, אתה יודע מה אני נותן להם? אני נותן להם ספר, את הסט ילקוט יוסף. זה מה שאני נותן לכל משפחה שאני נמצא אצלה בחוץ לארץ. איזה ספר אני נותן להם? איזה ספר אני אתן להם? של דרשות, של פלפולים? מה, אני צריך שהם ישמרו את התורה. אז מה אני חיפש לי? הספר הכי טוב, הסט ספרים הכי טוב שיש, זה ספר ילקוט יוסף של רב יצחק. הוא אמר לי, כמובן מתרגמים את זה בכל השפות, וזה אפילו לאשכנזים אני נותן את הספר הזה, שלמידו את הלכות שכן שיקיימו. זה הספר שיורה להם את הדרך, ואיתו יגיעו בעזרת השם אחרי 120 ויקבלו את העולם הבא. אנחנו מבקשים מבורא עולם שייתן למורינו ורבינו סייעתא דשמיא גדולה ועצומה, להמשיך להגדיל תורה ולהאדירה מתוך בריאות ונחת, להמשיך להנהיג אותנו עד ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.